שלום לצופי וצופות הערוץ החדש מדינה אחת, One State, דאולה וחידה, ערוץ שבו אנחנו מדברים בעברית, אנגלית וערבית על כל הנושא של מדינה אחת, שוויונית, דמוקרטית, חילונית, מהנהר ועד הים. בעצם לוקחים את כל התושבים שכבר פה, כי הרי יש מדינה אחת, רק זו מדינה לא שוויונית, כמו שאנחנו יודעים, אז פשוט לבטל את החוסר שוויון ולהמשיך לחיות ביחד כמו שכבר יש. אז היום האורח של וליד אבו טייב ואנוכי הוא הדוקטור אבירם צורף. שלום לך אבירם, איך אתה מרגיש היום? מודאג אני חושב לאור ההתפתחויות האחרונות, שמשקפות בדיוק את ההיגיון של האנטי למדינה אחת, כן? על שלל ההיבטים האפשריים שלה, והאפשרויות שהיא תומנת וההיגיון שצריך להנחות. זהו, זה לגבי איך אני מרגיש, כן. אתה יכול להיות יותר ספציפי? למה זה אנטי, משקף את האנטי? להפך, אפשר לבוא ולהגיד שהישראלים כבר נמאס להם להילחם, ואם כל הישראלים יבינו שזה לא הולך ככה, ואי אפשר להמשיך ככה, וזה פשוט לא עובד, אז אולי הם יהיו פתוחים למדינה אחת. אז אולי אנחנו... אולי הייתי מבקש שמר אברהם תציג את עצמך מי אתה ומה... אוקיי, אז לי קוראים אבירם צורף, אני היסטוריון, אני התעסקתי בנושא של יחסי יהודים ערבים ופלסטין, ארץ ישראל, העות'מאנית המנדטורית ובמדינת ישראל, ובעיקר בתנועות הדו-לאומיות שקראו לה יצירתה של מסגרת פוליטית יהודית ערבית משותפת. ואני מתעסק באופן כללי בנושא של דו-לאומיות כעיקרון פעולה, כן? כלומר, האם הדבר הזה ישתקף בסופו של דבר במבנה משטרי של מדינה אחת, שתי מדינות, לא בצורות הקלאסיות שלהם כמובן, אבל, או בצורות אחרות, זה שאלה משנית ביחס לשאלה של הדו-לאומיות כעיקרון בסיסי, וזה אני חושב מתחבר לשאלה שמיכאל פתחת איתה קודם. אבל לא הבנתי את התשובה של הדוקטור המסובכת והמפולפלת. צריך דוקטורט בשביל להבין מה אמרת בכלל. אני כבר אגיד, אני כבר אנסה. אני חושב שאחד מההיבטים המרכזיים של מה זה דו-לאומיות, שורה בהבנה שאלימות צריך להבין דרך המוטיבציות שלה, המוטיבציות של להפעיל אלימות. אלימות? אלימות. כן, כדי להתמודד עם אלימות וכדי לנסות להבין מה דרכי המענה שיכולים להיות אליה, כן, וזה אני מדבר על הדאגה שלי מהצהלות הישראליות לנוכח הפעולות הישראליות האחרונות בלבנון, הן קודם כל צריכות להיות מתוך ההבנה של מה גורם להפעלת אלימות. וחלק מהעניין, פה אני כן אכנס שנייה לנושא ההיסטורי, התנועה הציונית כמעט מראשיתה עסוקה בלזהות אלימות שמופנית כלפיה כחסרת הקשר. כאלימות שאין לה בסיס, היא תמיד אלימות שמסווגת דרך מה שנורא מהר, כן, ואנטישמיות בוודאי. היא מיתית כזאת, היא רוצה להרוג יהודים באשר הם יהודים, אין לה שום סיבה משל עצמה. ולכן אני חושב שהצהלות, כן, הצהלות הישראליות לנוכח החיסול של נסראללה ביום שישי האחרון, אני גיליתי את זה רק מוצאי שבת, וההתעלמות המוחלטת מאות ההרוגים שנוספו לפעולה הזאת, ובכלל ההרס והחורבן שישראל זורעת בשנה האחרונה ברצועת עזה ובלבנון, וההתייחסות לפעולות הללו כפעולות שמביאות ביטחון, הן בדיוק המימד שמראה על חוסר היכולת לנסות להבין גם מה מוביל להפעלת אלימות, ואיך כל זריעת החורבן הזאת, החריטה בסופו של דבר לייצר את החורבן הבא שיבוא, ובעצם תומנת את הזרעים לשביעי באוקטובר חדש, כן? כאילו זה ואני חושב
המחשבה הדו-לאומית, אחד מהדברים המהותיים בה, ואת זה אני חושב שהשנה האחרונה אני הבנתי יותר את ההיבט הזה. אם אנחנו ניכנס באמת לסיפור ההיסטורי של התפתחות התנועות הדו-לאומיות, אולי נרחיב על זה יותר, אבל מה שבאמת הבנתי זה שהמחשבה הדו-לאומית, אחד מהדברים שאליהם היא מסתכלת, זה במקום שבו יש את העיוורון הציוני, לאופן שבו האלימות הציונית המתמדת מאז 1882, שכוללת נישול, שכוללת החרבה, שכוללת גירוש, שכוללת מניעת שיבה והפקעת אדמות וזריעת מוות, מובילה בסופו של דבר לפעולות כמו השביעי באוקטובר גם. היכולת לדבר על הדבר הזה כולו, כדי להבין הקשרים של אלימות, וכמובן שכשאני אומר להבין הקשרים של אלימות, אני לא מדבר על הצדקה של פעולות מסוימות, או דברים אחרים, אלא היכולת לפעול בצורה מושכלת, כדי למנוע את הישנותם של מקרים אלימים. אני חושב שזה אחד מהרבדים החשובים והמרכזיים של המחשבה הדו-לאומית. מדהים. כן, אבי, מה ההבדל בין דו-לאומיות לבין מדינה אחת? ההבדל הוא לא הכרחי בעיניי, אבל אולי באמת נתחיל מרגע אולי לחשוב על התופעה הזאת וההתפתחות שלה, ומה היא בדיוק, כי בעצם העמדה הדו-לאומית מתפתחת כביקורת פנימית בתוך התנועה הציונית, כלפי המדיניות שהתנועה הציונית מאמצת למין ראשית המאה ה-20, מה שהיום אנחנו נקרא לה במחקר מדיניות קולוניאלית התיישבותית. מה הכוונה במדיניות קולוניאלית התיישבותית? אם למשל תנועות קולוניאליות שהן מוגדרות באופן הרווח כקולוניות מטעים, כלומר הן מתפשטות למרחבים אחרים על מנת לנצל את המשאבים שלהם, קולוניאליזם התיישבותי הוא מתאפיין בכך שמדובר בתנועה של אנשים שבאים להתיישב במקום ולדחוק את האוכלוסייה הילידית מתוכו. כן, הם לא באים לשבת עם האוכלוסייה הילידית, ואכן הם לא מהגרים, אלא מדובר באוכלוסיית מתיישבים שבאה לקחת את המרחב לעצמה, וכחלק מהפעולה הזאת היא גם דוחקת את האוכלוסייה הילידית, שבעצם מהותה מהווה אתגר לפעולה של ההתיישבות. ובאמת חלק מהעניין של האופן שבו התנועה הציונית, בייחוד מ-1908 והלאה, ב-1908 מוקם המשרד הארץ ישראלי בהנהגתו של ארתור רופין, ובעצם מניח את היסודות לאופן שבו התפתח הקיום היהודי בפלסטין ארץ ישראל. במובן כזה, הפרויקט של התנועה הציונית, כפי שמנסח אותו רופין, הוא פרויקט של הבראה. כן, ואנחנו אולי נגיע לזה בהמשך, הוא פרויקט של הבראה שעומד במובנים מסוימים במנוגד לפרויקט שמנוסח על ידי הרצל, שהוא פרויקט של הצלה. ופרויקט ההבראה מחייב, זה קשור בהיותו של רופין סוציולוג, שפועל בתוך המסגרת שצומחת באוניברסיטאות הגרמניות, במפנה המאות ה-19 וה-20, שבהם מתפתח שיח של גזע ושל היכולת של גזעים לשפר את עצמם, וכן הלאה. ואחד מהדברים שרופין מנסח בהקשר הזה, הוא התפיסה שיהודים על מנת להבריא את עצמם, יהודים נמצאים במצב מנוון לכאורה, וכדי להבריא את עצמם הם צריכים להינטע מחדש, במרחב שאליו הם משתייכים מבחינה אורגנית, כלומר ארץ ישראל, פלסטין, והם אמורים להיות גם מובחנים לחלוטין מכל אוכלוסייה אחרת, כדי לא לעבור תהליך של אסימילציה, שיקשה עליהם בעצם לפתח את המסגרת האורגנית שלהם. זה מבחינת התפיסה התיאורטית שלו. מבחינת התפיסה הטכנית שלו, ובראש ובראשונה רופין הוא פקיד, הוא טכנוקרט, רופין מאוד מושפע מהתהליכים של הקולוניזציה באזורי הגבול המזרחי של פרוסיה, אחת מהנסיכויות הגרמניות, באזורי הגבול המזרחי של פרוסיה עם פולין, שמה מה שקורה, הפרוסים מובילים תהליך של גרמניזציה של הגבול המזרחי.
מה הכוונה? הם בעצם מובילים תהליך של רכישת קרקעות ממשפחות פולניות, ומניעה של הכניסה של אותן משפחות פולניות חזרה אל המרחב באמצעות כניסה אל שוק העבודה. ככה מייצרים מצב שבו גם המרחב מתואר מנוכחות פולנית, וגם המשק הכלכלי מתואר מנוכחות פולנית, והמהלך הזה הוא המהלך שאותו מאמץ רופין במדיניותו כראש המשרד הארץ ישראלי, רכישת קרקעות, נישולם של הפלאחים הפלסטינים מהקרקעות הנרכשות, ומניעת כניסתם אל תוך שוק העבודה שנוצר בתוך המרחבים הללו. הדבר הזה נעשה גם בין השאר באמצעות ריבוד אתני בתוך האוכלוסייה היהודית עצמה, בין מזרחים ואשכנזים, אבל זה אני אסגור שנייה, זה ההתחלה. אמר דוקטור אבי, בקשר לספר שלך, אבירם, בקשר לספר שלך האחרון, קדמה מזרחה, מה הרעיון מאחורי זה, ומה ההבדל, או מה אתה מציג את הדו-לאומיות בציונות, איך זה, כן. אז אני מיד מגיע לזה, באמת, כן. בספר, באמת הגיבור של הספר הוא רבי בנימין, או רבי בנימין, יהושע רדלר פלדמן, יהודי שומר תורה ומצוות. אני חושב שזה לא מקרי שלושת הטובים של שבעת הפליטים באגודת איחוד בשנות ה-50, היו ציונים דתיים. היום זה נשמע אולי מוזר, אבל זה היה אחד מהטובים לצד המרקסיזם שאפשרו ביקורת על התנועה הציונית. אנחנו נגיע לזה בהמשך אולי. אבל רבי בנימין היה פקיד במשרד הארץ ישראלי, ובאמת אחד מהנקודות הראשית של הביקורת הדו-לאומית שלו, הם בביקורת שלו על המדיניות שרופין מוביל, ושהוא שותף לה באיזשהו מקום. כן, כלומר, רבי בנימין צריך להבין, הוא בעצמו פקיד קולוניאלי בתוך הסיפור. והוא מדבר על האופן שבו, בעקבות אותה פעילות של המשרד הארץ ישראלי, מתפרסם מאמר של אחד העם, אחת מהדמויות שגם נחשבות בשיח הרווח של היסטוריונים של הציונות, אחד העם נחשב תמיד דמות מתונה מאוד. אבל אחד העם מפרסם ב-1912 מאמר שבו הוא מתאר את הביקור שלו ביישוב, והוא אומר, הוא מתאר את הביקור שלו ככה, שהוא עובר מנקודה לנקודה, נקודה יהודית לנקודה יהודית, אני מזכיר לכם את מה שאמרתי קודם על רופין, עובר מנקודה לנקודה, ובתווך בין הנקודות, הכל מלא בתים, שטח ההפסק מלא בתים של נוכרים, אבל הוא נדמה בעיניך כאילו הוא מדבר ריק מאדם. ככה אומר אחד העם. מה זאת אומרת נדמה בעיניך? הוא בעצם, אני לא מבין מה זה אומר. בוא תדבר בעברית של רחוב, מה הוא אומר? הוא אומר, אז בעצם מה הוא אומר? הוא אומר, אני עובר מנקודה לנקודה, אני עובר מיישוב יהודי ליישוב יהודי, עכשיו בתווך בין היישובים היהודיים בוודאי שיש מרחב שמלא בערבים, בפלסטינים. אבל עבורי כמי שמונחה את המבט שכל מה שהוא מעוניין לראות, זה את אותם יישובים יהודיים, את אותם נקודות, ותשימו לב לדימוי המרחבי הזה, נקודות, משהו סגור ומובחן מהמרחב, כל הדבר הזה, כל המרחב מסביב, נדמה לי כאילו הוא מדבר ריק מאדם. אבל שאומר נדמה לי, האם הוא מתכוון, אני יהודי עליון, שמתכוון פה לכבוש את מה שבין הנקודות, ולדלל אותם ולהעיף אותם ולשחוט אותם, או שהוא אומר, אני ממש לא... במקרה של אחד העם אני לא חושב שזה המשמעות. אז מה כן? הוא מתכוון, תראו איזה אבסורד, שכאילו יש פה אנשים, אבל התנועה שאני משתייך אליה, מתנהגת כאילו אין פה אנשים, כאילו זה מדבר, זה מטורף, זה מה שהוא בא להגיד? אז אני חושב שגם זה לא. כלומר, אחד העם נמצא בתווך הזה, שהוא חושב שאפשר להמשיך לקיים נקודה, ולחשוב שמה שמסביב זה אפשר להתעלם ממנו. וואל, מה הוא כזה תמים היה? זה בעצם המהלך, והוא כמובן גם מתעלם, מה מאפשר את הקיום של הנקודות האלה, שזה הנישול. וגם מרטין בובר, לא? מרטין בובר יהיה יותר מאוחר, ואני חייב לומר שבובר זכה לדימוי של דמות מרכזית בתנועות הדו-לאומיות, על אף שהוא היה דמות, קודם כל הוא הצטרף מאוד מאוד מאוחר, וגם
הוא היה פחות חשוב מדמויות אחרות. אבל כן, בהחלט מרטין בובר הוא גם, בוודאי בתנועות המאוחרות יותר, אלה שיקומו בשנות ה-40 וה-50. אז בוא תמשיך את הקו מחשבה. כאילו, אז סיימת את הסיפור עם אחד העם? אבל אני רוצה רגע להגיד את הביקורת על אחד העם. כן. זה מה שאני רוצה להגיד, וזה הביקורת של רבי בנימין שעליו דיברנו. רבי בנימין כותב, יוצא בתקיפות נגד הדברים האלה של אחד העם, ואומר, בן אדם שהוא מפה, שחי במקום הזה, איננו יכול לעבור דרך, הוא משתמש במילים של אחד העם עצמו ויוצא נגדם. הוא אומר, הוא לא יכול לעבור דרך שטח ההפסק, ולבטל אותו כאילו הוא מדבר ריק מאדם. מדובר במדבר מדומה, שבעצם הוא עצם היישוב. כן? כלומר, המרחב שאליו אנחנו מתייחסים לא יכול לחשוב בנקודות, הוא לא יכול לחשוב בהפרדות, הוא לא יכול לחשוב בניסיון של מובחנות, הוא לא יכול לחשוב במונחים של כיבוש הקרקע, זה בעצם השפה שבה הממונים עליו חושבים. כאילו הוא נגד הרעיון של ז'בוטינסקי, של קיר הברזל. בוודאי, עוד לפני שז'בוטינסקי מגדיר אותו ב-23, כן, הדבר הזה הוא נכתב עשור לפני כן. ואז הוא אומר, וגם תשימו לב, כן, וזה, אני חושב כשאני קורא את הדברים האלה היום, אני חושב שהם מהדהדים עוד יותר חזק, הוא אומר, האנשים האלה עולצים וצוחקים בכל פעם שהם מצליחים להוציא נקודה אחת מתוך שטח ההפסק. כלומר, שהם מצליחים לכבוש נקודה, מצליחים בתפקידם של כיבוש הקרקע, והם מתעלמים מהדרך שבה הדבר הזה, כן, הוצאת הנקודות מתוך שטח ההפסק, כיבוש הקרקע, נוטע שנאה בלבבות אותן 100,000 נפש שחיים על המרחב הזה. כן, כלומר, ההתעלמות, העיוורון, לגבי האפקט של הפעולה של התנועה הציונית, לגבי האפקט של מה זה כיבוש הקרקע ומה המשמעות שלו, העיוורון הזה יעלה ביוקר. והדבר הזה, עשור אחר כך הוא יגדיר אותו בצורה בעיניי הרבה יותר חריפה, כשהוא אומר את הדברים ככה, המצב כעת הוא כזה, בגולה אנו חיים על הר געש, ופה אנו בונים על הר געש. יותר נכון, אנו בעצמנו יוצרים את הגעש, אנו הקימונו לנו מסנאים, זה כוחנו וזו אמיתיותנו. כלומר, והדימוי של הר הגעש הוא מאוד מאוד חזק אצל רבי בנימין, אם התנועה הציונית כפי שהוא מבין אותה, היא ניסיון להציל יהודים מהר הגעש באירופה, בעצם הדבר הזה נעשה תוך כדי שבפעולותיה של התנועה הציונית היא מייצרת באופן אקטיבי את הר הגעש. תגיד, האם הוא הציע פתרון אחר? כן, אז בשלבים האלה, באמת אמצע שנות ה-20, זה הרגע שבו מתחילות להיות מוקמות תנועות דולו, כן? שהן ממש מוגדרות ככה, המוכרת והידועה מביניהם, ולדעתי הפחות מעניינת, היא ברית שלום. מאוחר יותר יש לנו את קדמה מזרחה, והליגה להתקרבות ושיתוף יהודי ערבי, ומה שחשוב להגיד על הרגע הזה, למה זה צומח דווקא בהקשר הזה? זה צומח בהקשר הזה, בגלל שאם התנועה הציונית, בתקופת השלטון העות'מאני, פועלת באין מפריע, אבל גם לא בתמיכה מסיבית של השלטון האדמיניסטרטיבי העות'מאני. אבל ברגע שמתפרקת האימפריה העות'מאנית לאחר מלחמת העולם הראשונה, ועולה השלטון המנדטורי, מה שקורה הוא שהתנועה הציונית הופכת להיות לבעת כוחו של השלטון הקולוניאלי. כן? והדבר הבולט ביותר של הדבר הזה זה הצהרת בלפור. כן? ההנחה כן, ואני מזכיר את ההבחנה בהצהרת בלפור, בית לאומי לעם היהודי, וזכויות שוות לעדות הלא יהודיות. כן? כלומר, בד בבד עם ההכרה, כן? בקיום הלאומי היהודי ובזכותו להגדרה עצמית, יש שלילה של אותה זכות ואי הכרה בתנועה הלאומית הפלסטינית.
רגע, למה? אבל אמרו שיש שוויון זכויות, כי אם זה בית לאומי לעם שוויון זכויות היהודי, לעדות אבל הם כאילו יהיו הלא המיעוטים בתוך המקום הזה. כן, הם העדות הלא יהודיות, כן. שימו לב, עדיין הם יהיו שמורות ויהיה להם חשובות. זכויות והכל, אבל הם לא יהודים, הם נחותים. וכל זה כמובן גם רק לכאורה, כי בעצם מי שיש לו יד ורגל במסדרונות הבריטים זה כמובן הרבה יותר ויצמן. וברגע הזה באמת יש, ואז יש לנו גם במרחב כולו התקוממויות נגד השלטונות הקולוניאליים, המרכזיים מביניהם שמאוד מאוד משפיעים על התודעה הפלסטינית, זה המרד הסורי הגדול שפורץ ב-1925, בתחילה בג'בל אל-דרוז, ומאוחר יותר מתפשט גם לדמשק, לחמה וחומס, כנגד השלטון הקולוניאלי הצרפתי, ובמקביל מלחמת הריף בצפון מרוקו, כנגד השלטון הקולוניאלי הספרדי והצרפתי, ודמויות בתוך התנועה הציונית, שירכיבו את התנועות הדו-לאומיות, רואות את הדברים האלה, ומתחילים להגיד, אתם צריכים לראות מה קורה, כן? אנחנו כבר מובנים בתור שם לוואי לשלטון האנגלי, אנחנו מובנים בתור אחד מאותם קבוצות שבאות לכבוש ולהכפיף את המזרח אל המערב. אנחנו צריכים להחליט, המזרח הגדול מתעורר ומפנה את השאלה אלינו. הלנו אתם עם לצרנו, אתם עם השלטונות הקולוניאליים או אתם איתנו כנגדם. והדבר הזה אפשר לראות לו, אגב, מקורות יותר מוקדמים, כבר ב-21 יש לנו משכיל יהודי ספרדי טבריאני בשם חיים בן קיקי, שמפרסם גם הוא סדרת מאמרים כנגד הצהרת בלפור, כנגד ההסתמכות על הצהרת בלפור. יש לנו את המשפט, אני חושב באמת הנהדר של גרשום שולם, שכותב ב-1926, כנגד האימפריאליזמוס הזה שאנו מקודשים לו בטבעת זו של הצהרת בלפור. כן? כלומר, הצורך של הציונות להשתחרר מהצהרת בלפור. כן? והצורך, ובברית שלום יגידו את זה, אנחנו זקוקים להצהרת בלפור חדשה מאת העם הערבי על ידי מנהיגיו. אוקיי. זה בעצם המהלך אז מה בעצם תיארת פה? תיארת פה תנועות שלום, דו-לאומיות, כי הרי מה השאלה הייתה של וליד, זה מה ההבדל בין דו-לאומיות, אני חושב למדינה אחת, מה הייתה השאלה? אז בואו נחשוב באמת עכשיו, לכן אמרתי, זה לא הכרחי להגיד שזה מנוגד, כן? כי זה תלוי קונסטרוקטים גיאוגרפיים, מבנים גיאוגרפיים שיש לנו באותו זמן. באמת, בשנות ה-20, שחושבים על דו-לאומיות, לא חושבים על זה שפלסטין המנדטורית היא הדו-לאומית, זה לא המחשבה. זה להפך, כי כל התפיסה האנטי-קולוניאלית באופן כללי, בכל האזור, לא מוגבלת במרחב הצר שבין הים לנהר. כן? כי הרי צריך לזכור, פלסטין המנדטורית בעצמה היא ישות קולוניאלית. כן? רגע, פלסטין המנדטורית זה מהנהר לים בעצם, כולל עזה, יהודה ושומרון והכל, כן? כן, זה ההגדרה של המרחב הזה, שבוטר על ידי הכוחות הקולוניאליים, כן? והופרד ממרחבים שהוא היה קשור עליהם באופן אורגני. מתי? כן? מתי זה קרה? בעקבות, זה, מצד אחד אפשר לדבר, נוהגים לייחס את זה להסכמי סייקס-פיקו, אבל זה לא רק זה. באיזה שנה זה היה? זה 1916 וכמובן אז אתה אומר שב-1850 לא היה מדינה מהנהר לים, לא היה דבר כזה מוגדר. לא כמדינה, יש, רגע, שאני לא רוצה לדבר בשפה, כן, הרי יש את השפה בימין הישראלי, שרוצים להגיד אין עם פלסטיני. יש הבדל בין האמירה מה להגיד? אין מה? שאין עם פלסטיני. אין עם, כן. אז זה כמובן לא הניסיון של להגיד מה שאני רוצה לומר. מה שאני רוצה לומר זה שהתודעה הפלסטינית לא הייתה נפרדת מבחינת המסגרת הפוליטית, שהיא ראתה את עצמה חלק ממנה מסוריה, ממה שיקרא עבר הירדן, מלבנון, מעיראק, ובאמת החשיבה הגיאוגרפית פוליטית שיש בשנות ה-20, היא חשיבה שהולכת כנגד החלוקות הללו, כן? כלומר, כדי להקים מסגרת בת קיימה, צריכה להיות דבר שכולל בתוכו את כל האזור של בלעד השם, כן?
סוריה, לבנון, פלסטין ועבר הירדן, וגם עיראק, כן? הרבה, נגיד, דמויות עיראקיות, כמו פייסל, כן? או ראש הממשלה העיראקי יאסין אל-האשימי, נתפסים כדמויות שהן עוגדות או מאפשרות מחשבה על איזושהי תפיסה ערבית כוללת, שמאפשרת איזשהו מרחב שיכול להשתחרר מהשלטון הקולוניאלי, וכחלק מהמהלך הזה, אומרים נציגים פלסטינים בייחוד, אבל גם ערבים בכלל, למשל ערבים ומוסלמים בכלל, כן? למשל, מי שהוא העורך של המהדורה האנגלית של העיתון פלסטין. פלסטין היה אחד העיתונים החשובים ביותר בפלסטין, כבר בפלסטין העות'מאנית, הוא מתחיל לצאת לאור ב-1911, הוא עיתון שהופץ בצורה שבה לכל כפר וכפר הגיע גיליון והוא הוקרא בקול. לכן התפוצה שלו והמשמעות שלו היו מאוד מאוד חשובות, והמהדורה האנגלית שלו, מי שערך אותה היה מוסלמי הודי בשם מוחמד רושן אכתר, והוא נואם בפני אנשי ברית שלום, ואומר להם, אתם לא הגעתם לפה כמישהו שבא למולדתו. אתם הגעתם לפה ככובש שבא לארץ כיבושיו. עכשיו תקשיבו לי, אם אתם מעוניינים למצוא מקלט עבור אותם יהודים שנרדפים באירופה, אתם מדברים על המרחב הצר הזה שנקרא, שאתם קוראים לו יהודה המקראית, ככה הוא זה, ופה אתם מחפשים ריבונות אקסקלוסיבית, תוותרו על הרעיון הזה, תתפזרו בכל המרחב שמסתרע מבסרה ועד יפה. מה זה? מאיפה זה? מה זה בסרה? מבצרה ליפו. מה זה בצרה? בצרה זה מישור החוף, ליד נתניה. אז בסרה זה במפרץ הפרסי, כן? בשאט אל-ערב, כן? עד ליפו, כן? כל המרחב הזה. מעיראק לחוף המערבי של פלסטין. מה זאת אומרת? מה הכוונה שלו? הוא כאילו אומר, אנחנו לא צריכים לעשות מלחמה, כאילו אנחנו מוכנים לקבל אתכם בתור תושבים, אנחנו מקבלים אתכם. המשמעות של הדברים שלו, איך שאני מבין אותם, ואני חושב שהדברים עלו בהקשרים נוספים, זה להבטיח מימושם של זכויות אזרחיות שוות וקולקטיביות שוות בתוך המרחב שמסתרע הרבה יותר, על פני אזור הרבה יותר רחב, כן? כלומר... זה כאילו אומרים, האירופאים הרגו אתכם, אנחנו הערבים לא נהרוג אתכם, בואו תחיו בתוכנו בסבבה. האירופאים עוד לא הרגו אותם, מדובר, הוא כותב את זה ב-31. כן. הוא כותב את זה ב-31. והדבר הזה, ויש על זה... לא, בפרוגרומים, גירוש ספרד, כאלה דברים אני מתכוון. אז כן, הוא אומר, עכשיו, שנייה, במילים פשוטות, מה הוא אומר? איך שאני מבין אותך, הוא אומר, בואו אצלנו בשלום, תשבו איפה שאתם רוצים, אבל לא תבואו לכבוש בכוח, כאילו תבואו בשלום, אנחנו מקבלים, איך שהערבים קיבלו אתכם בספרד, אז אתם חייתם טוב בספרד, תבואו אצלנו בשלום, בלי כוונות של כיבוש, אהלן וסהלן כאילו זה מה שהוא אמר. גם אני מבין את זה ככה, אוקיי, כן, והוא אומר את זה, אני חושב שמה שמאוד מאוד חשוב בדברים האלה, הוא עובר את זה כשהוא מבין, הוא אומר את זה גם, הוא מביא מספרים. כמה אתם כבר יכולים להכניס במרחב הזה? הרי אתם חושבים על כמויות של מיליונים רבים, אתם לא יכולים לחשוב בצורה מצומצמת מבחינה מרחבית. ולכן, כדי לאפשר, וזה חלק מהאמירה החשובה שלו, כדי לאפשר הגירה המונית, כדי לאפשר הצלה המונית של יהודים, אתם צריכים לחשוב על מרחב הרבה יותר גדול. ואם אתם חושבים על מרחב הרבה יותר גדול, שאלת הנישול יורדת. כלומר, זה חלק, כלומר, זה מחשבה, הרי שאם אנחנו היינו חושבים דרך ה-state of mind הציוני הרגיל, היא נתפסת כמחשבה ימנית, כן? כלומר, מחשבה של התפשטות טריטוריאלית, כי המחשבה היא על מרחב גדול יותר. אבל בעצם אנחנו צריכים לחשוב על משהו הפוך לגמרי, כן? אלא המחשבה שבו הריבונות מפנה את מקומה לשאלת ההצלה, כן? השאיפה הזאת לפרויקט של הבראה של היהודי, כן? כמו שהזכרתי קודם. דרך ריבונות, דרך מרחב מובחן, מפנה את מקומה לסוגיה של הצלה המונית, אבל הצלה המונית מחייבת ויתור על ריבונות אקסקלוסיבית. כן, אז בואו רגע נחשוב על מה באמת קרה בפועל. אז תחשוב, הוא אמר את זה מזמן, והוא כאילו צפה את העתיד, כי הרי מה קרה? הוא יכול להיות שהוא בעצמו גיחך לו ואמר, זה לא יצליח לכם, אבל
לצערו הרב, זה ועוד איך הצליח לציונים, הם לא הקשיבו לו, והם המשיכו לכבוש, והמשיכו לכבוש, ועשו מה שעשו, אני שואל אותך, מה נראה לך עומד, לא יודע, איך זה קרה? בוא נגיד ככה, בוא נחשוב על זה, הרי יש אני דור רביעי, אני חושב, בארץ, אני מדבר עם אנשים גם אפילו אמא שלי, שהיא בת 76, גם נולדה ב-47, אז היא לא יודעת מה היה לפני 48, כן? גם היא כבר נולדה לתוך השטיפת מוח הציונית, או הסיסטם הציוני, או המערכת הציונית, המכונה המשומנת שהולכת ודורסת וממשיכה קדימה, והיא לא ידעה שבכלל היה אחרת, אז הבן שלה בכלל לא יודע, והיום הילדים של אנשים בגילי בכלל לא יודעים כלום, ואז אני שואל את עצמי, האם היה באמת תוכנית מצומצמת של אנשים, קבוצת אנשים מצומצמת, שאמרו, אנחנו הולכים לעשות את זה. זה התוכנית, אנחנו עושים את זה, אנחנו גם לא נספר את זה לעם של עצמנו, כי הרי לא באו ואמרו לי בבית ספר, אנחנו קולוניאליסטים התיישבותיים, נכנסנו בערבים, כבשנו להם את האדמה, גירשנו אותם, לא אמרו את זה, למרות שזה מה שנעשה כבר 75 שנה, אז איך אתה מסביר שזה הצליח? איך זה קרה? מי עמד מאחורי זה? אז אוקיי, אז זה, קודם כל, אגב, כאילו, אחד הדברים שצריך לומר, שגם, וגם היו דמויות שנענו לקריאה הזאת, וגם אל תוך שנות ה-40, כן, יש לנו ניסיונות לייצר שיחות עם דמויות מרכזיות, גם בתנועה הלאומית הסורית, גם בתנועה הלאומית הירדנית, בוודאי בתוך התנועה הלאומית הפלסטינית, בעיקר באסתיקלל הפלסטיני, אבל לא רק, בניסיון לייצר באמת תשתית לדבר הזה, כשהדברים האלה מועמדים מול דמויות כמו שרת או בן גוריון, הן מנוקנפות. כלומר, הם נגיד, חיים מרגליות קלבריסקי, אחרי שיחות עם אני חושב שזה 41, הוא מגיע אחרי שיחות עם עבד אל-רחמן שהבנדר, אחד מהדמויות הבולטות בתנועה הלאומית הסורית, ועם מוסטפא וואבי עטל, אחד המשורר הלאומי הירדני ועורך דין, דמות חשובה בתנועה הלאומית הירדנית, מגיע לבן גוריון ומציב בפניו איזושהי תוכנית לכניסה של היישוב לתוך מסגרת פדרטיבית ערבית רחבה, ובן גוריון מתאר את זה כפיגול. מה זה אומר? חילול הקודש. אבל הוא לא דתי. אז אני אגיד רק... הוא אומר זה בלתי נסבל ולא מתקבל על הדעת. עדיין לא הבנתי. אז אתה אומר שבן גוריון... מה? בן גוריון הוא דמות משיחית מאוד מאוד חזקה, כן? כלומר, ואני חושב שלכן, בגלל שבן גוריון הוא דמות משיחית מאוד מאוד חזקה, שאני חושב שההמשכיות שלה היא בסמוטריץ' ובן גביר של היום, גם ביחס לשלילת ההצלה, או ההכפפה של שאלות ההצלה לשאלות של ריבונות חזקה יותר, וגם ביחס לשאיפות ההתפשטות, אני חושב שהדבר הזה מאוד מאוד מתאים. למשל, לצורך העניין, כמו שאמרתי, שאלת הדו-לאומיות ושאלת ההצלה של יהודי, הן שאלות שכרוכות זו בזו. לכן אני כאילו נשאר בהיסטוריה, אבל אני רוצה לומר שהאדוות של הדבר הזה, לדעתי, הן מאוד מאוד ברורות להיום. אני כאילו מצד אחד לא אומר אותה, מצד שני אני מקווה בוא תקשר לנו בין האדוות, בין אז להיום. אז אני אגיד, למשל, אחד מהדברים שבעיניי היו מאוד מאוד... במיוחד, אם אתה יכול לקשר בין הציונות של הרצל והציונות של אחד העם, ושל מרטין בובר. אז רגע, אני אגיד כאילו, שנייה את ה... עכשיו, ברור, אגב, כאילו, לגבי הרצל, כן? אז דיברנו על הצלה, במובן הזה זה כן הרצליאני, אבל אני חושב שגם אי אפשר לקחת, הרצל לא היה לא קולוניאלי, כן? כלומר, הרצל, אחד מהמשפטים הבולטים שלו במדינת היהודים, זה האמירה, עבור אסיה נהיה החומה הבצורה נגד הברברים, עבור אירופה אנחנו נהיה החומה הבצורה נגד הברברים של אסיה, כן? עכשיו, כמובן שכאשר אנשי התנועות הדו-לאומיות רואות במימוש של הצלת יהודים המונית, זה הם מבינים גם את העובדה שזה דורש פנית ביחס להקשר ההרצליאני. במובן הזה, אגב, אני חושב שאחד העם הוא עם בשורה הרבה יותר מצומצמת מהרצל. בוא, אתה מדבר על דברים שצריך עוד פעם דוקטורט, גם אני אגיד לך, ווליד, אף אחד לא יודע מי זה בובר ומי זה אחד העם, זה סתם שמות שלא אומרים כלום, אולי אתה יודע כי אתה עורך דין אינטלקטואל, אבל זה סתם.
בוא נדבר בגובה העיניים עם אנשים לא אינטלקטואלים כמוני, שאנחנו לא דוקטורים, ואנחנו לא זוכרים את הדברים האלה, ושאלתי אותך, בוא תקשר בין ההיסטוריה לבין מה שקורה היום, בלי שום שמות, בלי שום התפלצפויות, בלי שום ניסיון להישמע יותר אינטלקטואל ממה שאתה. אז אני אגיד את זה, אני חושב אחד הדברים הבולטים, מיד אחרי 7 באוקטובר, סמוטריץ' בישיבת הממשלה אומר, אסור להיות יותר מדי, אנחנו צריכים להיות אכזריים, ולא להתחשב יותר מדי בשבויים. כן, זו האמירה שסמוטריץ' מתאר אותה, קובע אותה. עכשיו, זה בהרבה מאוד מובנים, הדרך שבה אנחנו נוהגים בשנה האחרונה, כן? כלומר, המשפט הזה לוחד בקליפת אגוז את המדיניות הישראלית, כן? אכזריות כעיקרון פעולה. כלומר, אין מהלך שבו, אכזריות כעיקרון פעולה, והמשמעות של האכזריות כעיקרון פעולה, היא גם העובדה שלא מתחשבים יותר מדי בשבויים. כלומר, אנחנו שוכחים את העניין שיש גם הצלה נדרשת. רגע, שבויים שלנו, היהודים בעזה, או השבויים הערבים אצלנו? החטופים. ככה הוא אמר? מה אתה אומר? בוודאי. זה מה שהוא אמר בישיבת הממשלה הראשונה. והדבר הזה מנחה באופן בולט, ואחרי זה הולך כמובן עם הסיכה הצהובה, שזה לעג לרש, זה באמת, עכשיו, האמירה הזאת, זה נשמע לרגע, בשיח הישראלי, אוהבים לדבר על סמוטריץ' כאיזשהו נקודת קצה. אבל ב-42, כן? בן גוריון אומר את הדבר הבא בנאום בכפר ויתקין, כן? וזה מתחבר לשאלה ששאלת קודם, אבל הוא לא היה איש דתי. הוא אומר את הדבר הבא, וזה קשור לזה שמצד אחד, ב-42 בן גוריון מוביל את תוכנית בילטמור, אגב מדינה אחת, מדינה דו-לאומית, תוכנית בילטמור היא התוכנית שבה התנועה הציונית לראשונה מכריזה באופן מפורש, על זה שהיא מעוניינת להקים, היא משתמשת במילים מאוד מאוד ספציפיות, Commonwealth, כלומר מדינה שהיא כחלק מחבר העמים הבריטי, Commonwealth יהודי, על כל שטחי פלסטין המנדטוריים. זה הדבר שמובילים ב-42, זה הפרויקט של התנועה הציונית, ומצד שני, הם נורא משקיטים את הידיעות על השמדת יהודים באירופה, ומודיעים את זה בשלב נורא מאוחר, כן? כלומר, ההודעה הרשמית של היישוב, שהוא מודע לכך שמתבצעת השמדה שיטתית של יהודים באירופה, היא רק בנובמבר 42, ומאמצי ההצלה של יהודים באירופה, הם כולם מוכפפים לשאלת מימוש התוכנית של בילטמור בעצם, כי בעצם אך ורק הריבונות היהודית בפלסטין המנדטורית, רק שכאשר תהיה מדינה יהודית, היא תציל את אותם יהודים. איך זה קשור לסמוטריץ'? או למי שאמרת שאמר מה שאמר? מה הוא אומר חודש לפני? הוא אומר את הדברים הבאים, ותשימו לב גם לרטוריקה המשיחית מאוד. אסונם של מיליונים הוא גם כוח גואל של מיליונים. מה זה? מה? אסונם? האסון של מיליונים הוא גם כוח גואל של מיליונים. אוקיי. דבר הציונות, הוא דבר הציונות, זה בן גוריון, הוא דבר הציונות 25 באוקטובר 1942. ומה זה אומר? מה המשמעות עוד פעם לאנשים לא אינטלקטואלים כמוני? שנייה, רגע, בואו נסיים את המשפט. הוא דבר הציונות, הוא לצקת את האסון היהודי הגדול, בדפוסי גאולה אדירים, כן? הכוח, הרדיפות של היטלר, הם אלה שנותנות את בסיס הכוח שיאפשר לממש את החזון הציוני בפלסטין ארץ ישראל המנדטור. אני חושב שהוא לא טעה. הוא לא טעה, אבל השאלה היא מה המשמעות של זה. והאם הוא אמר את זה בצורה, לא יודע אם צינית, אבל האם הוא אומר, תשמעו, אין לי שליטה, זה מה שקורה, לא קשור אליי, לא משנה מה אני לא אעשה, הגל הזה יבוא והיהודים יברחו ויהיו בפאניקה ויחפשו מקום ולהינצל, וזה פשוט יקרה מעצמו. זה לא שאני יושב פה ומתכנן את זה עם עוד חבריי, איך לעשות את זה לערבים. אני גם לא מנסה לטעון טענה כזאת, זה חס וחלילה, זה לא העניין, אבל שימו לב לרטוריקה המשיחית של השימוש באסון כמכשיר. כן. וזה סמוטריץ', כן? השימוש באסון כמכשיר. אז מה הוא אמר סמוטריץ' שקשור לזה? על איזה אסון הוא דיבר? על ה7 לאוקטובר? מה שהוא אמר ב7 באוקטובר, צריך להיות אכזריים, זה בדיוק, הוא רואה את האסון
כהזדמנות, כן? במובן של סמוטריץ' זה בוודאי, זה ההזדמנות למימוש תוכנית ההכרעה, כן? כן. עכשיו, שוב, אבל אני רוצה מה זה שגם תוכנית נשים לב ההכרעה? לרצף. אם התוכנית ההכרעה מצליחה בצורה אבסולוטית, איך זה נראה? תוכנית ההכרעה משמעה שלילה מוחלטת של הקיום הלאומי הפלסטיני. מה זה אומר שלילה? איך שוללים? או מגרשים, או הורגים, או נותנים להם להישאר כאזרחים סוג ב'. אבל זה כבר יש, זה כבר קיים מאז 48. רק בדילול מאוד מאוד משמעותי. יפה. זה בעצם משהו... מה דעתך על התיאוריה שה7 באוקטובר זה בכלל בגידה, עבודה פנימית, של מי שנורא רצה לעשות את מה שעכשיו אתה אומר, גורמים שרצו להשלים את העבודה שלא הושלמה ב-48, אמרו וואלה, איך אנחנו נעשה את זה? הרי היהודים בישראל לא יקומו יום אחד ויגידו כולם, טוב יאללה חייבים לסיים את העבודה שבן גוריון התחיל, הרי זה לא יקרה, אז אנחנו ניצור מצב קיצוני שבו כל היהודים בישראל יקומו כמו רובוטים יהרגו ערבים בלי הבחנה ובלי כלום. ואז הם הלכו ועשו מין כאילו מחדל, ובעצם פתאום יצא שיש את ה7 לאוקטובר, וזה משרת את האינטרסים שלהם נהדר יותר, אפילו עכשיו אם יעשו את החזון הזה של מדינה עד הפרט והחידקל, או יש איזשהו חזון הזוי כזה, ויכבשו את לבנון ואת סוריה ואת עיראק, והנה זה קורה, בדיוק כמו שהם רצו. אני לא חושב כאילו, אני לא הולך לכיוונים של... אז אתה חושב שה7 באוקטובר זה באמת משהו תמים לחלוטין, זה קרה מקריות של המקריות, שבמקרה ההיא לא שמעה, והוא לא ראה, והגנרל לא ענה, וזה ממש תמים לחלוטין, אין שום יד ורגל פנימי פה. אני לא יודע ואני חושב שאנחנו לא יודעים הרבה דברים. אני חושב שאני יכול להבין שיש אלימות שמבעבעת במקום שהוא בית כלא במשך 17 שנה, ואף יותר מזה, ושהאלימות הזאת מתפרצת בצורות שהן נוראיות, ואני חושב שיש מי שרואה ברגע הזה הזדמנות. אני מבחינתי יש לי את פני השטח, ואני מטפל בפני השטח. ופני השטח מבחינתי יש את הצורות המסוימות, כן, אני לא, מבחינתי זה לא חשוב להגיד, כן, לא חשוב לזהות האם היה פה איזה לייצר את האסון. מה דרך ההתמודדות עם האסון? והעובדה העובדה שהדרך ההתמודדות עם האסון היא להפוך אותו למכשיר למימוש, והיא כשלעצמה, היא מראה לנו את ה-state of mind הציוני שלא מסוגל לעצור ולחשוב מה היה ההקשר של האלימות הזאת. כן, כמובן שהישר הרטוריקה, ואחד הרעות החולות היא העובדה שכל העולם מצטרף לזה. מה ההקשר? תגיד, שים את הקלפים על השולחן ותגיד בצורה ברורה מה ההקשר. ההקשר של אלימות, אז זה מה שאמרתי קודם, ההקשר של אלימות, לא, שוב. למה? אתה לא מוכן להגיד, הפלסטינים יש זכות להילחם על החופש שלהם, הם עם כבוש, בכל ההיסטוריה עמים כבושים נלחמו, וזה ההקשר. ברור. אז אתה לא אומר את זה. זה ההקשר. לא, אני אומר את זה, העניין הוא שה7 באוקטובר הוא כלל גם מעשים אחרים. ברור. כלומר, הוא כלל צורות מסוימות של... לא, אני לא אומר שאתה תומך במה שקרה, גם אני לא, אבל אני מסביר את זה רק, אני רק מסביר למה זה קרה. אז אני חושב שההסבר הוא ברור, כן, אני חושב שכאילו התפרצות אלימה היא דבר מובן מאליו. אז בוא רגע נקפוץ לחלק השני של התוכנית, בוא רגע, כל מה שדובר עד עכשיו מובן לחלוטין, ומנקודת מבט של שטוף מוח יהודי-ישראלי טיפוסי, אני חושב שאם הוא רואה את התוכנית הזאת, הוא קודם כל נחרד, ואז הוא אומר, אבל יש פה מלא היגיון, אני לא יכול להתווכח עם זה, וואו, מה עושים? אז מה עושים? בהיסטריה. ואז אתה בא ואומר לו, עושים מדינה אחת, שתראה ככה, שתעשה ככה, זה דווקא לא כל כך רע כמו שאתה חושב, כי ככה וככה וככה. אז אני חושב, אני אעשה עוד טריק אחד, כן? ואני אשתמש עוד פעם בסמוטריץ', כן? כי סמוטריץ', אחד מהדברים שמעניינים בו, הוא העובדה שהוא יודע לנסח בעיות, פשוט נותן להם את התשובה הגזענית, כן? עכשיו, מה סמוטריץ' אמר בחלק מהעניין, כן? אז היה לנו אגב, כן? המוכנות לבצע נכבה שנייה, כבשה את כל שדרות, את כל המסגרת של יהודים, כן? אני מזכיר לכם שרם בן ברק, אחד מהדמויות הבולטות ביש עתיד, פרסם מאמר בוול סטריט ג'ורנל השנה, שבו הוא קורא בעצם לטרנספר מרצון, כן? כאילו ביחד עם דני דנון, כן?
והדבר הזה היה קונצנזוס, כן? אני חושב שמה שמעניין אצל סמוטריץ' זה העובדה שהוא שם את הדברים על השולחן. ומה הוא אמר? הוא אמר, עזה לא יכולה להישאר מובלעת. כן, עכשיו, האמירה הזאת, עזה לא יכולה להישאר מובלעת, עכשיו, מה ההמשך של סמוטריץ'? עזה לא יכולה להישאר מובלעת, ולכן נגרש את כולם וישארו 200. עכשיו, בואו נגיד שאנחנו כמובן שוללים את החלק השני של הדברים שלו, אבל אנחנו מסכימים עם הניתוח שלו, נכון? כלומר, עזה באמת יכולה להישאר מובלעת. כי העובדה שעזה נותרה מובלעת, היא זו שיצרה את האלימות הזאת, כי מקום שדוחסים אליו אנשים, כן? שבאופן אורגני היה אמור להיות עיר בינונית, כן? שקשורה באופן אורגני לאשקלון ולבאר שבע, ומצד שני לריש ואלכסנדריה, כן? או לעקבה. ודחסו אליה, כן? אוכלוסיית פליטים שנדחסה לתוך הרצועה הצרה הזו, כן? ודחסו עוד ועוד, כן? כלומר, זה לא נגמר ב-48. ואז כבשו אותה, ואז ביטרו אותה, ואז יצאו ממנה, אבל שמו עליה כלא. כלומר, כל ההיסטוריה הזאת, זה המרחב היחיד שבו גם אין חוויה של אזרחות במשך 76 שנה, כן? בגדה המערבית יש לנו אזרחות עד 88, כן? לפחות על הנייר, כן? כלומר, עכשיו, לדבר הזה יש משמעות לכאן ולכאן, כן? העובדה שמצרים מצד אחד לא רצתה לספח את רצועת עזה בניגוד למירות לירדן וביחס לגדה המערבית, כן? אבל יש משמעות לעובדה שאוכלוסייה שלמה לא הייתה בעלת זכויות אזרחיות במשך 76 שנה. עכשיו, הדבר הזה, כן, עזה לא יכולה להישאר מובלעת, זה עיקרון יסוד שצריך להנחות כל מחשבה הלאה. ולכן, דרך הדבר הזה אפשר להתחיל להסביר, כדי לייצר מחשבה על איך יכול להיות עתיד בר קיימא במרחב הזה, המרחב צריך להיות אחד. איך הוא יהיה אחד, באיזה מבנה משטרי בדיוק, לא בטוח שצריך לקבוע מסמרות עכשיו. יכול להיות. אני מודה שאני חושב שהגיאוגרפיה לא מאפשרת שתי מדינות, בוודאי לא זה. אני חושב שהכרחי וחלק אנחנו צריכים, יש עקרונות יסוד שצריך לדבר. המרחב הוא אחד, אנחנו צריכים לדבר על שיבת פליטים, כן? ואני רוצה להגיד עוד משהו לגבי הנושא של שיבה. הנושא של שיבת פליטים, כשאנחנו מדברים על שיבת פליטים, אנחנו לא יכולים להישאר רק במקום של מימוש הצדק ההיסטורי, במובן של פלסטינים גורשו מכפריהם והם חוזרים לכפריהם. זה רק רובד אחד של הנושא. הנושא של שיבה כולל בתוכו את העובדה ש-48 יצרה מצב שבו אומה אחת יכלה להתפתח על חשבון השלילה המוחלטת של יכולת ההתפתחות הלאומית של אומה אחרת. בדיוק. כן? על ידי הריסת המרחב העירוני שלה, על ידי הפקעת המרחב הכפרי שלה, על ידי הריסת כל היכולת שלה ליצור איזושהי תשתית לקיום לאומי בר קיימא. לכן השיבה, כשאנחנו מדברים עליה כמסגרת, חייבת לכלול בתוכה הן את המימד של מימוש הצדק ההיסטורי, אבל גם את הדבר הזה שלא ניתן להחזיר אותו במלואו. את 76 שנים שבהם פלסטינים לא יכלו לייצר, כלומר, נעדרו את התשתיות המרכזיות. אתה אומר, לא להחזיר אותם למחנות ריכוז בתוך ישראל, להחזיר אותם ולשלב אותם בחברה, ולתת להם זכויות מלאות, ויכולת התפתחותית וזה? זה goes without saying. זה דבר שהוא, אבל אני חושב שהנקודה היא, הנקודה שאנחנו צריכים להכיר בה, כן, זה העובדה שיש פה שתי אומות, שאחת זה כאילו האמירה המובנת מאליה באיזשהו מקום. אבל אחת התפתחה, הפיתוח שלה, השגשוג שלה, התאפשר על בסיס השלילה המוחלטת של יכולת, של האפשרויות האלה מחברתה. כן? כדי לייצר מצב שבו, גם אם אנחנו מדברים על מדינה אחת, גם אם אנחנו מדברים על שתי מדינות, כדי לחשוב עליהם בצורה משמעותית, כמשהו שיאפשר איזשהו קיום משותף, ואיזשהו מהלך בר קיימא, אנחנו חייבים לדבר על מעבר
אנחנו מתחילים מצב חדש עכשיו. אנחנו צריכים לדבר באופן עמוק על התיקון של העבר, על מערך פיצויים משמעותי, שיאפשר להעמיד על הרגליים מבחינה כלכלית, מבחינת נכסים, כן? את האומה הפלסטינית, כדי שהיא תאפשר לה באמת, עכשיו אני אנסה לעשות את זה דרך ההשוואה לדרום אפריקה, כן? אני חושב שכולנו רוצים פירוק אפרטהייד בישראל פלסטין, זה אין ספק, כן? אנחנו בוודאי נהיה מעוניינים בקהילה פוליטית שוויונית, וצריך לא להקל בזה ראש, כן? זה לא דבר שהוא דבר של מה בכך. אבל, כן? אני חושב שצריך לזכור שפירוק האפרטהייד בדרום אפריקה התרחש מבלי לגעת בזכויות הקניין של הלבנים שהושגו על גביהם של שחורים וקלר, כן? והדבר הזה מוביל לכך שהעוני בדרום אפריקה לא נעצר, אלא מתפשט וגדל, ולכן גם פשיעה גדלה. כן, הדבר הזה הוא מיידי, כן? זה לא, כל עוד אין מוכנות לגעת בפצעים המדממים של המרחב, כן? כל עוד אין אפשרות לגעת בפצעים המדממים של המרחב, היכולת שלנו לחשוב על עתיד בר קיימה היא מוגבלת. אז פיצויים, אתה אומר לי להביא את 7 מיליון פלסטינים שנמצאים בגולה, להחזיר אותם לתוך המדינה החדשה, וליישב אותם אולי לא בהכרח באותם כפרים שבהם הם גרו, כי נגיד שאני גר בבית שהיה פעם בית של ערבים, אז מה, אז אני אתן להם את הבית שלי, וגם לא, זה בית חדש, הרסתי את הבית שלהם, בניתי חדש, כל הכפר הוא חדש לגמרי, אבל יש הרבה אדמות מסביב לכפר, אז נבנה עוד כפר ליד, נגיד, זה הכי קרוב שאתם יכולים לחזור הביתה, כפר ליד, כפר חדש, שתקבלו פיצויים מהממשלה, ויבנו לכם בתים בחינם, ויבנו לכם הכל רק כדי שתשגשגו, ויהיה לכם אפילו יותר טוב ממה שהיה לכם לפני זה. אתה מושך אותי לזה, אז אני אגיד שלמשל, הייתי שותף לפני 6 שנים. ארגנו בזוכרות קבוצה שנקראה מועצת השיבה, שהעניין שלה היה לנסות לתווך לציבור יהודי את הנושא של השיבה. עכשיו, יש משהו שהוא לא שלנו. מי ירצה לחזור? זה דבר שלא ליהודים המקום לטפל בו בעיניי. כן, אני גם לא, אני מניח שבראש ובראשונה זה מי שחיים עכשיו, אנשים גם יצרו קשרים למקומות אחרים, שוב, אני לא יודע, וזה גם שאלה שהיא לא יכולה, לנו אין מנדט עליה. מה שאני חושב שדבר שצריך לשים אותו על השולחן, הוא מה האתגרים ששיבה מייצר. ואחד הדברים שבמועצת השיבה העלינו, זה הנקודה, ואני חושב שזה היה אחד הדברים בעיניי החשובים, ואני העליתי את ממש כשהתחלתי לדבר על מה קורה בעשור הראשון של המאה ה-20, אז דיברתי על זה שהמניעה של הכניסה של פלסטינים לשוק העבודה, נעשית דרך יצירה של ריבוד אתני פנים יהודי, בין מזרחים ואשכנזים, בעיקר בין תימנים ואשכנזים. ואחד הדברים שהעלינו הוא, איך השיבה, כן, כמו מקרים אחרים של הגירה המונית, לא הופכת להיות נטל על אוכלוסיות מוחלשות ממילא, כן? כלומר, איך השיח על שיבה לא הופך להיות שיח של בני מעמד בינוני גבוה בישראל, באוכלוסייה היהודית לישראל, אלא דבר שהופך להיות משהו שהוא משמעותי עבור כלל השכבות האתנו-מעמדיות בישראל. אז איך? אז מה המסקנה הייתה? והדבר הזה מחייב מחשבה על כך ששיבה תתוכנן, כן? ופה אני חושב שהדבר הזה, כן, שיבה צריכה להיות מתוכננת, היא צריכה להיות דבר שיש לו את היכולת, ולכן אני הדגשתי גם את ההיבט הזה של הניתוח המרקסיסטי של יצירת הפליטות, כן? של מה שנקרא בשפה של איך שקרל מרקס תיאר את זה, הצבר הון ראשוני, כן? איך מדינת ישראל יצרה את הבסיס ליכולת שלה להתפתח, על ידי זה שהפקיעה אדמות, מנעה מזה, והדבר הזה נלקח מהפלסטינים. עכשיו,
לכן אני חושב שגם שיבה צריכה להיות דבר שהוא מתוכנן, הוא מתוכנן במובן הזה שהוא מתרחש בצורה כזאת, שהוא לא נופל למעמסה באותם מרחבים שבהם יש... אבל תגיד מה, תתאר את הסל עלייה, יש הרי סל קליטה לרוסים העולים, אז יהיה סל שיבה לפלסטינים, שכולל, בבקשה, מה הוא כולל, תגיד לי, או שאתה לא יודע? אז הוא יכלול בתים, כן? הוא יכלול בתים, הוא יכול... עכשיו, השאלה היא מה לגבי איפה בדיוק, אז יש לנו את העיקרון שאנחנו בדרך כלל, כן, שאנחנו נחזיק בו, שלא מתקנים עוול על ידי עוול נוסף, וזה העיקרון המרכזי, אבל אני חושב שהדבר החשוב הוא גם לראות את המפה, שוב, ואני בכוונה... הוא יכלול בתים, מה עוד מבתים הוא יכלול? כסף? סכום כסף? הקלה במיסים? כן, אבל שוב, אתה הולך לסל של... ברור שהפיצוי צריך להיות פיצוי, כן? שמאפשר קיום. אבל השאלה היא לא לגבי מה כל פליט יקבל, אלא השאלה היא גם איך הדבר הזה משתלב בתוך המרחב הקיים, כן? על ההיבטים של ההבדלים הפנימיים, המעמדיים והאתניים. בוא נסתכל על העלייה הרוסית. ננתח אותה בהתאם למה שהרגע אמרת. האם זה כישלון טוטלי ולא הצליחו לשלב את הרוסים, והסלי קליטה שנתנו לא עבדו וזה פשוט זוועה, או שזה כן עבד? כי אם כן, נעשה אותו דבר עם הפלסטינים. בוא נדבר אני אדבר על דברים שאני יותר מכיר, על תהליכי הפיזור המרחבים של מזרח ירושלים. כמובן שאגב, כאילו מבחינת מה האינטרסים המדינתיים שלובו לצורת ההבניה הגיאוגרפית והפיזור הגיאוגרפי של מזרחים בישראל, האינטרסים הם היו שונים ממה שאנחנו חושבים על עתיד של שיבה. אתה מסבך את התשובה מאוד, בוא תעשה אותה פשוטה לעם הפשוט כמוני, לא לוולידים. זה לפעמים דורש אבל רגע, ההנחה למשל, כן, במקרה של מזרחים, כן, אז יש הדרה אל הספר, כן, הדרה אל המרחבים המרוחקים מהמרכזים העירוניים, אם אל תוך המרכזים העירוניים, אז מיקום שלהם בתוך השוליים העירוניים, כן, יצירה של מרחבים נפרדים לחלוטין במסגרת של מעברות. אני עכשיו כולל כמה וכמה דפוסים מרחביים שנוסו ביחס למזרחים. אז עכשיו אנחנו צריכים לחשוב, מה היו הדברים ואיך הדבר הזה, מה יקרה, כן, אם אנחנו ניצור איזה שהן מסגרות שהן מנותקות לחלוטין, כן, מצד שני מה יקרה אם אנחנו נעשה מסגרות שלא מאפשרות מרחב אוטונומי, שיאפשר איזושהי שימור מסוים של זהויות קולקטיביות. מה יקרה אם אנחנו נפיל, כן, בתוך מרחב שגם ככה מטופל באוכלוסייה שנדרשת למוסדות רווחה, אוכלוסייה שעכשיו תהגר וגם היא נמצאת במאמץ סוציו-אקונומי נמוך. איך הדבר הזה יאפשר, מה תהיה התנהלות מוסדות הרווחה במקרים כאלה? אלה שאלות שצריכות להיות במסגרת התכנון, ושוב, אני לא נותן פתרונות מהמותן כרגע, אלא אני אומר מה העקרונות, כן? מה העקרונות שצריכים ללוות אותנו, כאשר אנחנו נחשוב על צורת המימוש, אבל שימו לב שברגע שאנחנו כבר מדברים על זה ככה, אני חושב שגם, הרי בקרב יהודים יש פחד מאוד מאוד גדול משיבה, כן? הדבר הזה ישר עובר לשאלת האלימות. אני רק אסיים את זה. וברגע שפתאום, צריך להיות סוגיה של רווחה, כן? איך אנחנו מטפלים את זה מבחינה רווחתית? אני חושב שהיכולת להתחיל לדבר על זה, אני מדבר כמובן לציבור יהודי, היא כבר נמצאת ברובד אחר. בגלל לחץ הזמן, יש לי שתי שאלות. הראשונה, הרי התורה על רגל אחד, אל תעשה דברים ששנואים לך, לחבריך, אל תעשה דברים רעים לחבריך. בצד שני, היהודים בגרמניה עברו את השואה והיו קורבן לנאצים. עכשיו, הם באו לארץ, עשו קורבן, עשו את העם הפלסטיני קורבן. אז איך זה מסתדר עם התורה, ואיך זה מסתדר עם הצדק וההיגיון? ווליד, מה, לא שמת לב שזה לא מסתדר? אתה צריך שיגידו לך את זה, שזה לא מסתדר וזה לא יפה? אז זה לא יפה מה שעשינו. כן, סליחה.
כן, אני איך חושב אתה מסביר את זה? כן. שהתשובה היא לא איך זה מסתדר עם התורה, התשובה היא מה המסגרת הבינלאומית שאפשרה לזה לקרות. זה נראה לי הדבר המשמעותי יותר, ובאמת, אם אנחנו נראה בעצם מה קורה אחרי מלחמת העולם השנייה, והביסוס של תפיסות של מדיניות נגד ג'נוסייד, דברים כאלה, במה נוגעים ובמה לא נוגעים. כן? מה קורה במשפטי נירנברג, מה לא קורה במשפטי נירנברג. פה אני קצת אגיד משהו שאומר חוקר אוגנדי מאוד מאוד חשוב בשם מחמוד ממדני, שאמר את הדברים הבאים. שלמעשה מה שקרה, זה שהתגובה הגלובלית למלחמת העולם השנייה הייתה תגובה של קרימינליזציה, הגדרה של הדברים כפשעים. כן? כלומר, זה פשעים נגד האנושות, יותר מאוחר היא תעלה הקטגוריה של ג'נוסייד וכן הלאה, אבל לא היה טיפול, ולא בכדי לא היה טיפול, כי אם הדבר הזה היה מטופל, כמובן שזה היה אמור להיות גם לגבי ארצות הברית, שהייתה אחת מהטובות, כן? מה שלא טופל היה השאלה הפוליטית, כן? כלומר, הרי בסופו של דבר, השמדתם של היהודים בגרמניה הייתה בניסיון לייצר תכלית פוליטית של גרמניה ללא יהודים, כן? גרמניה הצליחה במהלך הזה. היא יצרה גרמניה כמעט ללא יהודים, כן? הרי זה מה שהיא רצה, וזה מה שהיא... כנגד המימוש הפוליטי הזה לא נעשה דבר. ואז ההיגיון הפוליטי של בעצם, שמדינות לאום צריכות פחות או יותר שתתקיים בהם חפיפה בין לאומיות וטריטוריה, לעולם לא הותגר. כן? כלומר, על אף האסון הקטסטרופלי של מלחמת העולם השנייה, שהביא לידי ביטוי את האסוניות של השאיפה לייצר חפיפה בין לאומיות וטריטוריה, העיקרון הזה עצמו לא עמד לביקורת. והסכימו לתת לציונים גם להמשיך לעשות את זה. ואז זה אפילו לא רק הציונים, כן, העיקרון של תפיסה של טיהור ממשיכה להתקיים. איפה עוד? גם, כאילו, קודם כל צריך ללכת אחורה, כן, כאילו, זה... לא, אבל ב-30 שנה האחרונות, ישראל ודרום אפריקה שכבר הפסיק, איפה עוד יש את זה היום, נגיד? בארמניה, לא יודע, איפה יש את זה? בסין, איפה? אין לי בשלוף. אז ישראל, זה נכון שישראל זה המקום, זה הקולוניאליזם ההתיישבותי האחרון, זה לא... כן, זה גם קולוניאליזם התיישבותי מסוג ישן, זה כאילו... כן, והיום בעידן הטיק-טוק, הרי מה אתמול ברעיון דיברתי עם מישהו הרי עכשיו יש טיק טוק ויש אינטרנט, אז אתה לא יכול לעשות כלום בלי שכל העולם ידע אותו. אז שים לב שהקולוניאליזם ההתיישבותי הבינלאומי, של האנגלים, של הצרפתים, של האמריקאים, שזה, הוא בא לסיומו, כי פשוט פיזית אי אפשר לעשות את זה עכשיו. כל העולם יושב ומסתכל עליך. עכשיו, פעם, שלא היה אינטרנט, מדינה אחת יכלה לכבוש מדינה שלמה אחרת, להרוג את כל האנשים, וכל העולם לא היה יודע מזה, כי היו קצת שומעים שמועות ולא יכולו לעשות כלום, אז היום זה כבר בלתי אפשרי, וישראל רק מוכיחה את זה. תראה, כל העולם נגדנו, ביבי בא, דיבר, כולם יצאו מהמליאה של האום, חלאס, זה נגמר, זה לא יעבוד. אבל פה אני ארצה קצת, אני אהיה קצת פסימי, כי אני חושב שאחד מהדברים המדאיגים בעיניי, כי אני חוזר למה שהתחלתי בו, אחד הדברים המדאיגים בעיניי הוא העובדה שהעולם לא נגדנו. הוא לא. כלומר, עד כמה העולם נגדנו, כן? ועד כמה הוא מוכן לעשות בשביל זה משהו. נחיה ונראה. אז אתה יודע מה, זה לא משנה, כי אם אנחנו חוזרים לשאלה מה הולך להיות, אני חושב שהיהודים פה מתעוררים, כי בכל מקרה, הישראלי הטיפוסי שואל את עצמו כל יום, האם אני רוצה להמשיך לחיות ככה, כל הזמן במלחמה עם מי שמסביבי? יש מצב שפשוט הישראלים מתעוררים לזה בעצמם, ולא צריך שהעולם יבוא ויגיד להם, נו, תסתכלו מה אתם עושים. הלוואי, אני מייחל, אני כרגע לצערי, אני רואה אני זוכר שבראשון לספטמבר, יצאו פה רבים לרחובות, הייתה שביתה, ובאמצעות התקפות ברוטליות בלבנון, קונצנזוס ישראלי מוחלט. אז אני חושב שהדבר הזה, עבורי, הוא, שוב, אני אדם מאוד, מאוד אופטימי, ורואה בתקווה פוליטית דבר
חיוני, אבל יש פה גם את היכולת הזאת, כן? לייצר גיוס בצורה מאוד מאוד פשוטה, וצריך לזכור שהקצוות של מה שנקרא שמאל יהודי בישראל, קוראים לכיבוש של רצועת ביטחון, וארצות הברית, כן? ארצות הברית, הדבר שהיא עונה, אני צחקתי על זה עם חבר לאחרונה, שההודעה הבאה של ארצות הברית תהיה הטלת פצצת אטומי בגדר זכותה של ישראל להגן על עצמה, אבל אנחנו חושבים שפתרונות דיפלומטיים הם הדבר הטוב ביותר. הדבר הזה זה כבר באמת לעג לרש, ואני חושב שגם צריך להסתכל באופן מפוקח על זה, כלומר על העוצמה הפוליטית שכרגע היא נסדקת אולי באירופה, גם בצורה מוגבלת, אבל ארצות הברית עוד נראית שמגבה, אני מאוד מקווה שאני אתבדה, אני מאוד מאוד מקווה שאני אתבדה. ווליד רוצה לשאול שאלה. אבי, הייתה בתחילת 1900 משהו כזה, התנועה הציונית חיפשה מקום לשאלה היהודית, והם חיפשו מקום שיהיה בטוח לציונים, ליהודים, באיזשהו מקום. אבל התברר שבמשך 120 שנה, בערך 25,000 יהודים נהרגו, ו150,000 פלסטינים גם נהרגו. עכשיו, השאלה שלי, אנחנו במצב של היום יכולים לבוא, להתפשר, לסלוח ולשכוח, ולהתחיל דף חדש, ולהקים מדינה אחת או שתי מדינות לפחות, איך לפי המחקרים המעניינים שלך. אין לו מושג. אני לא אסתכן כאילו, פה אני מדבר כפעיל פוליטי, לא כחוקר, כן? אני כן חושב שבוודאי שהמימד הזה, העובדה שישראל היום היא המקום המסוכן ביותר ליהודים, כן? ולא בכדי, כי זה המקום שבו הם מפעילים גם הכי הרבה אלימות כלפי הסביבה שלהם. מחייבת מוצא אחר. אני כן קצת כאילו הולך על מילה אחת שלך, אני לא חושב שזה מחייב שכחה, כמו שאמרתי, שכחה היא עשויה להוביל אותנו למקומות בעיניי שהם עלולים בסופו של דבר להכניס אותנו לפלונטרים חדשים, ולכן העבר הוא קריטי פה, וההכרה בעבר, אבל בוודאי פיוס, כן, וסליחה שאני חושב שזה רק, זה כמישהו חלק, שבשמי נעשים כל הדברים האלה, אני לא האדם שיכול לדרוש את הסליחה הזאת, אני יכול רק לקוות לה, אבל אני בהחלט, כפעיל פוליטי, יש לי את התקווה שיש איזשהו אסימון שיצליח לרדת מתישהו. נהדר. ואני מסתכל די באימה, אבל אני עדיין... אז אולי לסיום איזה מסר שאתה רוצה להעביר, או איזה בקשה, או תפילה, או עצה, או דרישה? ראייה, או ויז'ן. כן, בדיוק. חזון. אני אגיד זה ככה, כאילו... אני הזכרתי את הנושא הזה, כאילו דיברנו קצת על בן גוריון לא היה בן אדם דתי, דיברתי על שיש לו קדושה מחולנת ומולנת, אני יהודי שומר תורה ומצוות, כן? אז לאחרונה, חשבתי לא מעט, אנחנו אומרים סליחות בחודש האחרון, כן? ספרדים מבינינו. ואני חשבתי על המשמעויות השונות של המילה לכבוש. אם במובן המודרני, לכבוש זה להחזיק קבוצה אחרת בהסגר, ולהתפשט מבחינה טריטוריאלית, זה המובן האינטואיטיבי עבורנו כישראלים. בסליחות אנחנו מדברים על הקדוש ברוך הוא ככובש עוונות. כלומר, הכיבוש הוא מהלך של איפוק פנימי. ואני כאילו תוהה האם יש את היכולת האם יש לישראלים את היכולת להיפרד, כן? כאילו להפסיק את הכיבוש במובנו המודרני ולאמץ
את כיבוש, את האיפוק הפנימי במובן של לכבוש עוונות, לכבוש את יצרם, כן, במובן המוקדם שלו. אני חושב שמהלך כזה יכול, כאילו, איזשהו תהליך, כמובן, יהיה סוג של לכבוש את האלימות הישראלית על ידי הכוחות הבינלאומיים, שאני מייחל לרגע שבו הדבר הזה יקרה, ולא כל הזמן הסתנה עם הפעולות הישראליות. אני מקווה מאוד שהדבר הזה יקרה בקרוב, ויוכל, כלומר, כדי שהאסון שאנחנו בתוכו כרגע ייעצר, ושאפשר יהיה באמת להתחיל לקדם את היכולת לסמן את האופקים הפוליטיים שאנחנו דיברנו עליהם. איזה משאלה מדהימה, שאין לי ספק שכולם איתך בזה. אני גם חושב שזה היה אחד הרעיונות החשובים ביותר שעשינו עד היום, אני בטוח שווליד מסכים, ועל כך אני רוצה לומר לך, אבירם צורף, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה לכם.